יאללה פתיח ומתחילים. אין תקציב? טוב, לא משנה. חג עצמאות שמח. אל תדאגו, אני במרחק 500 בלוקים מהבית. אתם בטח יודעים שהשנה אין זיקוקים בגלל המצב, ויום עצמאות בלי זיקוקים הוא לא באמת יום עצמאות. אז החלטתי לעשות מעשה טוב, והכנתי מופע זיקוקים קטן שאולי יעודד אתכם. יאללה, בוא נפעיל את הזיקוקים. אוקיי. טוב, אני מקווה שנהנתם ושיהיה לכולנו יום עצמאות שמח.